שבת שלום לכם, תלושי ישראל, פצוצי כנען, הזויי, המזרח התיכון והסביבה. פרשת השבוע של גדי בחסות המחתרת, והשבוע, פרשת השבוע, נקראת להיות אדם. השבוע רעשה הארץ וגעשה בעקבות התייחסותה חסרת התקדים של שרת התחבורה, מנהיגת השמאל החופשי, יושבת ראש מפלגת העבודה, יושבת ראש מפלגה שיותר גדולה ממפלגת השלטון, מפלגת קואליציה שיותר גדולה ממפלגת השלטון של ראש הממשלה בעצמו, יצאה כנגד מילותיו של היוצר החשוב בכל הזמנים, אי פעם, בכל מקום בכדור הארץ, אומר אדם. אני חושב שפספסנו את העיקר. קודם כל, חייב להגיד לכם שלא אומר אדם ולא מרב מיכאלי מעניינים אותי לפחות בסיפור הזה. דבר שני, השיר כן, השיר מזעזע, המילים מזעזעות, אבל הזעזוע צריך להיות הרבה יותר עמוק, ולדעתי הזעזוע הנקודתי הספציפי הזה מהשירים או מהשיר הספציפי הזה של עומר אדם הוא זעזוע שהוא כאילו תלוש מכל מה שקורה כאן בשנים האחרונות. לא יודע לכמת את זה, אם זה 10 שנים, תרבות הפופ חרה שמשתוללת במדינה ובעולם בכלל, היא מביאה תוצרים כאלה ואחרים, ואנשים שפה הרימו גבה, שם זה עמוד טוב, יאללה, הנה העולם, ככה, זה מה שיש היום, פתאום קמו והזדעזעו לראות, לשמוע שיר כזה, כמו השיר המדובר הזה. אז אני חושב שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו קודם כל, איך הגיע השיר כזה, על מתוך איזה קרקע השיר הזה צומח, לתוך איזה עולם מסוים השיר הזה מגיע. הרי השיר לא הגיע out of the blue, פתאום נחת מהירח על איזושהי חברה מתוקנת ונהדרת ובריאה, ופתאום הגיע הזעזוע הזה. זה דבר אחד. דבר שני, בעיניי, ואני חושב שעומר אדם הוא מכונת להיטים מדהימה, אבל עומר אדם הוא מכונת להיטים, וזהו. כשמאיר אריאל, זיכרונו לברכה, אמר את מה שאמר על הקהילה הלהט"בית, אז בכלל לא הייתה קהילה להט"בית, היה ההומואים, אז כשהוא אמר על ההומואים והלסביות שהם סוטים, אז הארץ רעדה. ולמה היא רעדה? כי מאיר אריאל היה חלק מאוד מאוד חשוב מהחברה הישראלית. הוא היה לוחם בצנחנים, הוא נלחם במלחמות ישראל. הוא בטקסטים שלו שינה את השפה, את התרבות העברית, את השירה כולה. הוא ביקר את החברה, השפיע עליה תוך כדי שהוא היה חלק מאוד חזק וחשוב בחברה, מירושלים של ברזל ועד ועברנו את פרעו. אז כשבן אדם שהוא באמת איש רוח, פילוסוף למעשה, משורר, כל כך חשוב בתרבות הישראלית, כשהוא אומר דבר כזה על הקהילה הגאה, אז ברור שהארץ צריכה לרעוד. אבל עומר אדם, עומר אדם בכלל חלק מהחברה הישראלית, בן אדם כשאנחנו נלחמנו בשנתיים האחרונות על עולם התרבות, הוא הסתובב עם גמדים בדובאי. וזכותו המלאה, הוא מכונת להיטים, הוא מעולם לא התיימר לקחת חלק פה בשום ויכוח, בשום דיון, הוא מעולם לא אמר משהו על שום דבר, ולכן צריך להתייחס אליו כאל מכונת להיטים. וכשיוצא שיר כזה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו על איזה קרקע השיר הזה יצא, מאיפה בכלל הרעיון להוציא שיר כזה עם מילים כאלה, ואז אתה מגלה, אם אתה מתעלה מעל האינסטינקט הבסיסי שלך לנשוך את עומר אדם, אתה מגלה שיש פה חברה אלימה פיזית ומילולית, כאשר האלימות מלמעלה עד למטה ומלמטה עד למעלה, החל מנבחרי הציבור וחלה באבא הזה, שכשהבת שלו שפכה חומרי ניקוי על איזה ילדה מסכנה בכיתה, אמר יאללה, מה אתם רוצים ממנה? זה בסך הכל מעשה קונדס. החברה אלימה, החברה גזענית, החברה מתייחסת אחד, בתוך החברה אנשים מתייחסים אחד לשני בביטול, בחוסר כבוד. ואת החוסר הכבוד הזה שהוא משתקף, כן? מאיפה שמרב מיכאלי יושבת יום יום, איפה שאנשים מדברים אחד לשני בחוסר כבוד, בזלזול, בגזענות אינסופית. את מדברת על
שיר של עומר אדם, כאשר אצלכם כל היום מקללים ומבטלים אחד השני על רקע עדתי ועל רקע גזעני ולועגים זה לזה, ומשפילים אחד את השני על רקע עדתי ועל רקע של... על מה את מדברת? אגב, מרב מיכאלי, אם את כבר יוצאת נגד החפצת נשים, אני אשאל אותך בהזדמנות הזאת, האם כבר סיימת לשלם את התשלומים שלך על הרחם האחרון ששכרת, אחרי ששנים יצאת כנגד תופעת הפונדקאות, ובמחי יד הלכת כנגד כל... וואי, זה מוכתבתי. הלכת כנגד כל מה שאמרת אי פעם, רק בגלל האהבה שלך לבן זוג שלך. עכשיו, שלא תבין אותי לא נכון, בעיניי זה מקסים שבן אדם כל כך עקשן וכל כך דעתן שינה את דעתו בסוף. אבל אחרי ששכרת גוף של אישה, אולי קחי לך, כאילו, לא יודע, אולי קחי לך איזה תקופת צינון של איזה שנה, שנתיים לפני שאת מבקרת החפצה נשית. עכשיו, ברור שצריך לבקר טקסטים קשים כאלה, וברור שצריך לצאת נגד התרבות הזאת, תרבות החרה הזאת שמשתוללת, אבל לא עומר אדם הוא הבעיה, ולא השיר הזה הוא הבעיה, אלא תנסו רגע להוציא את הראש מהתחת, תנסו רגע להרים רגע את הראש, ולהסתכל לתרבות כולה בעיניים, ולראות שתרבות החרה משתוללת פה לפחות עשור. פתחו רדיו, פתחו טלוויזיה, פתחו יוטיוב, ותראו כמה תרבות החרה חוגגת ומשתוללת כאן בשנים האחרונות. והתרבות הזאת פנים רבות לה. רבים לה? בעיניי, הרבה יותר גרוע משיר כזה של עומר אדם, זה לראות, לא יודע, סתם לדוגמה, לראות יוצר כל כך חשוב כמו אביב גפן, שאומר לילדים ולילדות בני ובנות 15 שהם לא מספיק בעיניו, לא יודע. או מי ששתק כשהוא ראה חצי מדינה רוקדת כאן לצלילי תסובב את הטמפרטורה, ובאמת כל הרמות החרה והזבל אתם מדברים איתי על החפצת נשים ועל שוביניזם ועל גזענות. תראו איך החברה נראית, תראו איך אנחנו מדברים אחד לשני, תראו איך אנחנו מתייחסים לשכנים שלנו, לאנשים שחיים פה בקרבנו, בתוכנו. החברה החולה, החברה גזענית, החברה המיזוגנית, החברה כולה חולה. כל נבחרי הציבור שיושבים שם ומצקצקים, היום שהשיר של עומר אדם יוצא, אני לא אומר שהשיר סבבה, השיר מזעזע, אבל הוא נקודה אחת, הוא סימפטום אחד לחברה החולה. ואיפה מתחיל כל הבלגן וכל החרה וכל השכלה וכל ביטול האחר וכל הזלזול באחר והגזענות והדתיות וההשפלה בין המינים? שם, אצלכם מרב מיכאלי, בבית זונות הזה שנקרא כנסת ישראל. וואו, ממש ירקתי על עצמי. שתהיה לנו שבת שלום, סובבו לעצמכם את הטמפרטורה, ובשביל הנחת, תעקבו אחרי המחתרת. שבת שלום.